היי לכולם, מה קורה? צוננת כרגיל. ברוכים הבאים לבלוג שלא עלה משנת 2023 והוא לא עלה עדיין, אז ברוכים הבאים. טוב, שלום לכולם. והיום אני ורוני עושות גומי מאפס. זה בא עם אבקה. אני בטוחה שכולם מכירים, זה רק אתה בעתיד. ככה, וזה לפי שלבים. מה זה חמר? אינס, אני לא יודעת. אבל מה זה אומר? טרנסלייט בבקשה. אפשר לתפור ככה, אינס. אני צריכה משהו קטן. קחי עם הפיפטה. מה עם הכפית? את צריכה למלא מלא מים. יופי! מה עכשיו? איזה לחץ. הכחול. יש לחץ באולפן. הכל כאילו? מה זה עושה? אורז? את בטוחה שאוכלים את זה, רוני? כן! נראה כמו השלג הקינטי. אני מפחדת, אומר לי להיזהר. על איזה קו? הקו שהייתי צריכה זה? נראה קצת... מריח לו, וואו. מריח ממש טעים. אוי, ברח אורז. זהו! וואי, זה ריח של רוני חזק. לא יודעת איך בטיקטוק זה יוצא להם כזה מוצלח. לא, זה נראה מוצלח, אבל הידיים שלך פשוט לא נקיות. אינס, למה הם לא מסבירים? זה בשלב 6, את רק צריכה להכין בינתיים את החומרה. בשלב 2 את שמה ב2, תראי לי. אז את כאילו מטפטפת מים מפה לפה. לא, לפה. שפכי לפה, הסתכלתי על הציור. יואו, יש פה, נפל פה מהלבן, רוט. איך זה נמצא ככה צבעוני? לא, יש פה יותר מדי מים. צריך להיות הרבה יותר כזה. הוא ממש טפטף את הטיפי פתע. אבל אצלם כאילו האבקה ממלא הכל, אצלנו לא. אני, תביא מים מפה. איכס. אינס, די! יש לזה ריח סבבה. אינס, את כל הכדורים עשית. אינס, בעדינות. תקשיבו, אל תקנו. לא לנסות בבית. וואי, אבל זה באמת יצא קוביות, תראי. עיגולים. כדורים, סליחה. וואי, יש לזה ריח. מזעזע. וואי, איך נאכל את זה. רק מה שכן, את יודעת שכשפעם ראשונה ראיתי את זה, חשבתי שזה באמת אוכל לא גומי. שול. מה שהוכן. תתמי. רגע, אני רוצה לפסס את זה. רק בשביל הסרטון תתמי. עכשיו תשימי שיר יפני בבקשה. קקה פאלה. העברות נראה הכי. אבל זה נגע בחר. אוקיי. 1 מתוך 10 מ-10, ממליצה. אל תקנו. בכל מקרה ולוג שמחה, ממש מקווה שאם אני סבלתי והנה סבלה מהרקע, אני מקווה שממש נהנתם. אז היי לכולם, בוקר טוב. אני עדיין עם קצת דם בעיניים, כפי שניתן לראות. טובי, תגיד שלום. כלב טוב. לך שבספה, טובי. לך שבספה. עדיין אין לי חצורה. אבל אני רוצה להראות לכם. עשיתי טלטלים ללא חימום. מי שעוקב אחריי בטיקטוק מלפני שנה, יודע שפעם הייתי עושה את זה כל היום. השאלה זה כמה זמן זה יחזיק, זו השאלה היותר טובה. שמתי ספרי, למרות שזה אף פעם לא מספיק לי. כאילו, אין, השיער שלי לא מחזיק בייביליס ולא מחזיק טלטלים ולא מחזיק. כשהוא כבר נחנקתי מהספרי, וואו. הכמות ספרי ששמתי וכבר התפרק לי. זה קצת סיכוי קלוש שזה יעבוד כמו שצריך. אני אקח כזה. זה מעצבן שזה כבר התפרק, אבל האמת שזה גם בלילה כבר התפרק לי קצת, כאילו ההחזקה של זה. פעם הייתי עושה את זה יותר טוב. תקשיבו, עם זה עשיתי את הטלטלים היום, זה עם כזה ברזל בפנים, זה אמור להיות מעולה. אבל זה פעם ראשונה שאני מנסה עם זה, לנסות כמו שפעם הייתי עושה עם הטייץ, ולראות מה עובד לי הרבה יותר טוב. יש פה, תראו. הוא פשוט יושב על השטיחון שאני יצא מהמקלחת, זה לא הגיוני, זה כל יום ככה. תסתכלו. טובי, מה? מה הלב שלי? מה החיים שלי? כיף לך? תראו, לקחתי אותו לספה, אבל הוא עדיין כאן. אין, הוא לא זז. מי הכלב שלי, מה?
התארגנתי, אני אראה לכם את הלוק. הייתי חצאית היום, אולסטאר וסוודר, ואני בדיוק מוזגת עם מים. אני לא בהכי מצב רוח, ובגלל זה אני גם לא מצלמת הרבה, אבל יעבור, אני מבטיחה, זה יעבור. טוב, אני היום גוזרת. את לא צורחת לנו? כמובן היא צורחת. טוב, היא לא צורחת כי היא כבר צרחתי מלא. וגם כן היא נשארת מלא. לצערנו. שמתי שטויות שאינס הביאה לי לשיער. נכון. וקצת. תכף אינס תעשה את הפן. הרגע המיוחל לאחר שנתיים שירות. איזה נראה מה לבשנו. תשתשתי את הקונטור. אני לבשתי ככה. את זוכרת שבגיל 15, לא 15? כן, עשינו סרטון וביקשתי איך למחוק אותו. יש לי חתיכת יד. אין לך חתיכת יד, הילה. שמה פודרה שקופה של פלורנס. זה הרע. מי שלא יודע, כי הילה ביקשה ממני למחוק את הסרטונים, אני והילה חברות מגיל 12 לדעת. הפסקנו להיות חברות, כי אינס גילתה לאח שלי את הסוף של מאיר ועצמני 8. לאח שלי חרדתי ממאיר ועצמני. ורבנו. מה היום הולדת שלי? של ריר ביוטי. רגע. סבבה. ג'רגבוט. נייס גרל. זה מה שמקבע? צריך לנער? נראה לי שזה עבד. יאללה זהו, אני לא רוצה לראות יותר מדי מגזמת. אני צריכה להצמד למציאות, אני אראה שם בו פח אשפה. אני אעשה ששבונצים לעשות חדש, נכון? לא. Slowly drifting, the way you drifting, היי. תראו, אני כאילו מתאפרת, אבל אני לא מכסה את החדשקונים, כי אין מה איך אני מוציאה את השבונצים האלה? את לא מוציאה, זה הקטע של הקוקו הזה, הוא תמיד יוצא לא סימן. תיתו. היי! לא הזמנתי את החשיבים שלי, אז אני נראה לכוס סופי שלי. אני עוד צריכה לעבוד על איך לסדר את הפוני. אבל יפה ממש. כאילו אני צריכה לעבוד על איך לסדר את הפוני. אוהב אותך. בואי תרים על הבש. מאוד אוהב אותך. אג. טוב, תקשיבו, בעיקרון זה הכי לא יום לצלם, כי אני חולה וכואב לי פה. כאילו כואב לי בגב כשאני נושמת, כי כואב לי הריאות וכואב לי לנשום. אני חולה כבר שבוע, ובגלל זה גם אני לא מעלה סרטונים, כי אני פשוט לא מצליחה אפילו לערוך את הישנים יותר. חולה, כאילו, באמת חולה, קשה לי גם לדבר. אני רוצה בכל מקרה לעשות היום את המטלות שאני אמורה לעשות, כי לא עשיתי אותם כבר שבוע. השעה 12 בצהריים, קמתי לא מזמן, כי אני באמת לא מרגישה טוב. אני רוצה לראות אם יש לי אפשרות לקבוע תור לרופא היום, ואז אני גם אלך לרופא. אבל כאילו, כרגע אני פשוט כואב לי פה. בגב, כאילו כנראה מהריאות, לא יודעת למה בדיוק. אבל קשה לי כשאני נושמת, אני רוצה ללכת לבדוק את זה. אני אכין לי קפה, למרות שעדיף שאני אשתה תה, אבל אני אשתה קפה. ובינתיים אני אתאים את המצלמה, למה אין לה הרבה סוללה, ואז אני אחזור אליכם. לדעתי, כאילו פשוט נשאר לי מהדלקת ריאות שהייתה לי לא מזמן, היה לי שבוע שעבר. ולדעתי זה פשוט נשאר, אבל חייב ללכת לרופא כדי לבדוק את זה. אני הולכת להתאים בינתיים את המצלמה, אני אעשה לי כזה, לדעתי לא קפה, אני אעשה לי נס, לדעתי. עדיף כמה שפחות, אבל זהו לבינתיים. Just watch me breaking, you'll swear you're falling into me, touch me, I swear you would do anything that I want, so keep us awake till the dawn. Baby, feel free, I wanna make you sweat on me, I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger,
Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. היי ולוג! כאילו נחפש מקום ואם מקסימום אין מקום, אז... איפה אין מקום בקפה? בקיצור, ולוג, תקשיבו. אנחנו הולכות לתל אביב, אני אראה להם את הלוק שלך, ואז את תראי להם את הלוק שלי. יאללה, מוכנה? ליאור, תראו, ליאור לבשה פשוט. כן. ואני, כן, אני אגיד לך מה, כי לי היה לוק, תראי להם? לי היה לוק מראש. עשיתי לי מה שאתה שם, ואולי תעשי תמונה היום. אולי. יפה. מושית. סמק. חיים שלי שמתחזקת. טוב חבר'ה, בואו נשאר את תל אביב ביחד. תקשיבו, ישבתי לליאור, ובפעם ראשונה מיליתי את החור בגבות. תגידו לי איך זה. טוב חבר'ה, אז בסרטון הזה לא היה סגיר, אז אני עושה את הסגיר עכשיו. זה סרטון ישן, אם שמתם לב. אז אגיד לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון. ומעכשיו הלאה זה רק סרטונים חדשים, זה פשוט סרטון שחיכה מלא זמן שאני אעלה אותו וכל פעם התעכבתי איתו. אז תודה רבה לכם שצפיתם.